מתן, אתה מסוגל לעשות את זה? אני מוריד את זה בעריכה. אני מוריד את זה, אל תשלב את זה. אמא. אתה לא מגיע את זה. לא, אני מוריד את זה בעריכה. מה יהיה? תוריד את זה, תוריד את זה. תוריד את זה בעריכה. אני מוריד את זה בעריכה, כן. כמעט. גם את זה תוריד. יואו! אני טוב בדברים האלה. יאה! ניסיון ראשון, בייבי! את בסדר? לא. לא, די! זה פועל, זה עדיף מהשוקר, השוקר עשה לי פדיחות פעם קודמת. נפתח לי הסרוך מרוב שנבלתי, אחי. אולי אתה בדור אותי לצרפתית הראשונה של הבלוג. למה אני בדור? מה אתה דפור? רשום פה אלמה במצוקה, והיא כזה... אלמה? מי זאת אלמה הזאת? חבר'ה, אני הולך להיפטר מזה אם אני מפסיד למטה, מה אני נזכר? אבל למה אתה חושב שאתה לי, אחי? איפה הביטחון של הדור? אתה צריך במיינדסט לשדר, שלא משנה מה יקרה, אתה לא גוזר את השיער, אחי. אני לא גוזר את השיער, אחי, לא משנה מה יקרה, גם אם אני מפסיד ושר אומר לי, אתה חייב, כי התחייבת, אני אגיד לו, לא אחי, אני כבר במיינדסט. Lonely, I'm Mr. Lonely. נכון? כן. ידעתי. היא חופרת לו. ממש לא, חיים שלי. את הרגשת את חפרת לו? היא הבינה לא נכון. היא הבינה לא נכון. הורס לי הכל, הורס לי הכל. אני עבדתי קשה, מה אתה הורס לי? תביא לי תוכן, נטלי. מי זאת נטלי? מי זאת נטלי? הנה, הוא עושה את זה לכולם, הנה, לכולם. מי זאת אלמה במצוקה? אתה הבטחת לי שזה לא יהיה ככה. אתה הבטחת לי פרטיות. את רומזת שנלך? לא טוב לכם פה עם המצלמה והפלש? היוטיובר מספר אחת בישראל יוצר ולוגים ללא גבולות. אולי אפילו בעולם. ואולי! ואולי אפילו ביקום! שר ימכור את נשמתו לשטן בשביל צפיות. מתי? חבר הטוב של שר, פה מתחיל להתקצר. השטן השותף של שר לבדיחות בין הבלוגים, מכניס הרבה חוש ומור וציניות לחבורה, מחפש לפרוץ בעצמו כסטנדאפיסט, ושר מנסה לעזור לו באמצעות הבלוגים. במסכן. צריך עזרה מתי? אני חתיכת טריח שכתב מה הפזר? החיוך שלו כל כך תמים. איזה חיוך של הומלס, אני מת. פתאום אתה מסתכל עליו בצורה שונה, הוא רק היה צריך בית. הוא לא באמת חלק ממאי בית, אבל פשוט לא, איפה לגור, אני מת! גל יצא חתיך. הם כתבו את הדברים היחידים שמגדירים את האישיות של גל. הצלם והעורך הוא בן זוגה של רוני. זה לא פייר, אפשר לכתוב לפחות שתי שורות. למה ארי השם אבל? מה ארי השם? לא נעדי שתיים ארי. אתם מכירים את הסרטונים של הבנות שהן כאילו פותחות איזה משהו שהן קנו עכשיו? אז לא הצלחתי לעשות את זה. זה היה ממש קשה עם יד אחת. אתה כל כך אגרסיבי. לוקח את העין, זורקת אותה מהחלון. שי רוצה לעשות ניתוח להגדלת החזה, והכינה קופת חיסכון בשביל לחסוך את הכסף לניתוח עצמו. זה בעצם גלידה. יש לה כבר 250 שקל וחסר בעצם 14,750 שקל. כן. בשביל הניתוח עצמו. למה לא עושית פתק חדש רק בשביל לאשר את הציצים? מה זאת העצלנות הזאת? אם זאת השאיפה שלך, כך יראו ציצים אחרי שמגיינו. עקומים. בדיוק כשאני שם קטע של מלך האריות. צור בירה זה משמין. אתה עכשיו בדיאטה. אני בדיאטה. אוקיי. אני חשבתי לשתות פה את הקורונה, אבל ברגע האחרון אמרתי, מתן, יש דרכים אחרות לדפוק את המוח. חזקתי לנו בכוסות עם כך, כי אני משקיען. לקחתי כף, ממש כף שאפשר למצוא בכל בית אחר. בכל בית. שום דבר מיוחד. זמין, נגיש לכל יד. זה ממש כל אחד יכול לעשות את זה. הקורסים נפתחים אחר חברים, לינק למטה בדיסקריפשן. מתן, הברמן המשמח. מסיבות רווקות, לוויות ובר מצוות. חצי לימון לכל אחד. אמא רק חייב לימון. שואל אמרת, אבל לפני שמגלגלים ככה את הלימון. נכון, מגלגלים את הלימון, ואז זה מתקלף. עכשיו צריך הכל מההתחלה. מה, אתה דפוק? לא! אנו! עכשיו צריך מההתחלה. לא! אני צריך את המדריך בשלמותו. מה, אתה דפוק? אחי, אני מכין ליקוס, לך תמות, טמבה. אני בלם! לוקחים לימון, כמו כל לימון. חשוב להגיד שזה לפני שמוזגים את הערק. נותנים לו כזה. על זה דיברתי. היה חשוב לי שתראו את זה, שלא תפספסו שום שלב חלילה. אחרי שלשנו את הלימון, אוקיי? מותחים אותו לחצי וסוחטים. אבל, במקרה... במקרה, האמת, שהכינותי מראש, לימון מגולגל וחתוך. איזה מיותר! איזה כל כך מיותר! שקט שם בסט, הבית ריק. להראות מהקהל בבקשה, כן. חומי. זה לא אני, אני הייתי בשקט. רואה מה קורה? הופה. זהו מתן? זה הכל. זאת הייתה המתנה של מתן, תודה רבה. שיהיה לחיים, שיהיה בתאבון.
אז זהו לכם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. אני מזמין אתכם להוריד את אפליקציית ולוגר, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן. תורידו, תצלמו, תיצרו, תעשו מה שבא לכם. זאת המטרה של האפליקציה, ליצור אפליקציה של ולוגים. לכל מי שאין מצלמה ולא יודע איך לערוך, האפליקציה הזאת היא בשבילכם. שם אתם יכולים ליצור ולוגים בדרך הקלה ביותר. אז אתם יכולים לחפש אותה בפלייסטור, אפליקציית ולוגר, או שתיכנסו ללינק שצירפתי למטה בדיסקריפשן. שאלות לשלב וקנין, שלב, תודה רבה שאת צופה. גם אתם רוצים לקבל שאלות, תירשמו כמנו, יתפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם. מתן, אתה רוצה להגיד משהו? אני יכול להגיד, אחי. לא יודע, תגיד משהו. גדן גידל דגן בגן. טוב! אז אנחנו ניפגש בפרק הבא, חברים. לאהב אתכם. שקט הנפשי שבך.